וואי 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 וואי. אז חבר'ה, גם אצלי כמובן אני נותנת לכם תיקי פוקימון במתנה. כמובן זה הגרלה. מה עושים בהגרלה? קודם כל צריכים להיות רשומים לערוץ MyKMT, לתת לייק לסרטון ולרשום לי אם הייתם זוכים איזה תיק הייתם רוצים מהארבע התיקים המגניבים האלה. וכן, והמון תודה ליבואן הראשי של ישראל על הדבר המקסים הזה. אז ניפגש בעוד סרטונים, יאללה, תנו בלייק.